עם איך שהמשחק מתנהל עד כה, קשה לראות מאיפה בני יהודה תצליח לחזור למשחק הזה. קריית שמונה ביתרון שנראה די מבטיח, אבל רגע, קסיו פרננדס, לאן הוא נוגח? טעות של קסיו פרננדס, קדוסי, הכדור הולך פנימה! משום מקום! עם תודה רבה ענקית לקסיו פרננדס, בני יהודה חוזרת למשחק הזה. קדוסי שנכנס כמחליף עם פתיחת המחצית השנייה אומר תודה רבה, מכניע את חיימוב ומחזיר את הכתומים למשחק הזה. טעות ענקית של הבלם של קריית שמונה. בני יהודה 1, קריית שמונה 2.